לאחרונה לא באמת דיברתי הרבה ולא שיתפתי את דעותיי באינסטגרם. מה שכן, אני פה מרגיש שבשביל זה התגייסתי, חבר'ה. אני כאן ביוקנעם, בדרך לדרום. מי יודע מה מצפה לנו שם? אבל כשהגענו פה לקניון, אנשים מעריכים את מה שאתה עושה, ואז אתה קולט שבשביל זה התגייסת. בשביל זה, בשביל לשמור על העם שלך, להיות על המדים האלה ולהרגיש את הגאווה. אני פה עושה את מה שאני אמור לעשות, שזה לא רק העבודה שלי, זה גם מצווה, ובסופו של דבר זה גם גאווה לעם שלנו. אני כל כך גאה לעשות מה שאני עושה, אני כל כך מוכן לתת ולתרום ולתת את הרבק שלי בתור מואנדס, בתור קלה, בתור בייניש, בתור יהודי. הגיע הזמן שנעמוד על מה ששלנו ולא נוותר. אני פה על מדי בית באזרחות, אין משהו יותר גאווה מזה. זה אומר שאני עושה את העבודה שלי, אני לא רק נוסע הביתה, כן, לא על מדי א', אני נוסע להציל את העם שלי. אנשים פה, דיברתי עם השומר קניון, אחי, אמרתי לו תודה שאתה שומר עלינו, אמרתי לשוטר, כל מי שפה שומר על העם שלנו, אנחנו צריכים להעריך את זה. אני דיברתי עם מישהי אחרת, נתן לי כסף, אמר, קח, תקנה סיגריות. אני לא משן, אבל תודה רבה לך. באמת, חברים, אני אוהב את המדינה שלי, וזה מה שאני הולך לעשות, לשמור עליה. לא משנה מה יהיה לי בדרך. ואתם יכולים לסמוך עליי, שאני אתן את הכל. אני אוהב את כולכם, השם ישמור עלינו. והוא שומר עלינו. עם ישראל לא מפחד, חברים. יאללה, ניתן בראש.